שביום רביעי בלילה, בו בשלשידס, היה חוזר שהפיאסס נרבי זצ"ל ביקש שכל פעם שיהודים מתאספים, ישירו אחרי זה שיר של דבייטס. שאלתי רב נסנל, ולכי ניג מבילטר מזולזינגר. אני יודע שהשלוש שירים שהיה מאוד מאוד חשוב לו, שם ושניים, השיר השלישי אמרתי רב נסנל, כל פעם שאתם באים לשלשידס, אתם מבקשים שישירו את האנימאמים ששרו כשהיהודים הלכו לאושוויץ. לא נאמין, רב נסנל אמר את כל האנימאמים שלוש פעמים שם, היה שם עוד יהודי. רב נסנל אמר את המילים האנימאמים בימין משלימו לביאס המשיח. לא חשבנו שזה היום החבור. כשרב נסנל איתנו, הוא לא הראה שום דבר, שאלתי אותו רב נסנל, יש עוד כסובים מהרב? אז אמרתי, שאלתי אותו, נו, אז אמר, בכל חסכוני, בסייעתא דשמיא, ואיזה יהודי שהיה איתי שם, אמר לו שהשבוע יש איזה יורצייט של אחד מהקויירצי רבס, אמר, ודאי, איזה שאלה, השבוע זה היורצייט שלו. להספיד את רב נסנל צריכים להיות לכל הפחות, בבוי ידי בוי של רב נסנל. אני מרגיש כאן, חז"ל אומרים, אין אומרים דבור בפני המס. אלו דבורים של נס. אני רק את הקטע הזה אגיד בלי ידעות, כדי נשמס בזה, ונשבו יצא מס בזה. רב נסנל ביקש ממני עשרות פעמים, בלי הגזום או לא, נשתיים או נשתיים, עשרות פעמים במשך ה-25 שנה, 24 שנה שזכינו לאיבוד הלכיים טובים, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי, אנחנו כן נזהינו. נסנל סיפר סיפור כזה, שאבא שלו, שזכה להיות המשמש בקוידש, יש לה רבי זצ"ל, סיפר לו, הוא אמר לו כשהסיפור הזה היה עם שגיבי שי אצלנו. ידוע שהפיאסץ לרבי היה לו הרבה ישיבות ערב. מאות ילדים, מאות בחורים שלה היו שייכים בכלל לחסידס פיאסץ. המטרה הייתה להציל עוד נפש יהודי. עוד נפש יהודי. לרשתות ישיבות ערב הזה היו צריכים לגייס הרבה כספים. אמר, ככה אמר, שאבא אמר לו, פייסץ נחסידים, לא היו כל כך הרבה גבירים, אבל פייסץ נראה בעיה אוהדים וידידים מכל החוגים, מכל העדות, העדות כמי שידעו את המפעלים הקדושים שהוא מציל ילדים, אלפים מתאוהים לשיר. הגיע פעם, ככה אמר רב נסנל, שאבא של הרב ארגון סיפר, הגיע ילד בן 14 לפייסץ לרבת, נכנס, אומר, רבת, שימו שווה אופן החרצי, הרב סגר את הדלת, יושב איתו חצי שעה, שלוש רבעי שעה, שעה. אחרי שעה בא יהודי, כך אמר רב אבום על הרב נסנל, שהיהודי היה לא חוסית של הפלא, היה פייסס לחוסית, אבל יהודי שתרם חודש וחודש סכומים אסטרונומיים לרב זצ"ל, שיוכל לתחזק את כל מה שצריכים להחזיק. ואמר לאגבר רב אבום, אני צריך להיכנס לדקה, יש לי רכבת עוד חצי שעה, עוד 40 דקות, תתן לי רשות להיכנס. אמר הרבי יושב עכשיו עם ילד, ובברום אגב והאבא של רב נסנל פותח את הדלת ואומר שפלויני אלמויני נמצא כאן. והאיליגר חוי בסתן מיטים זצ"ל אמר שלהגיד לו שאי אפשר להיכנס. עבר עוד חצי שעה, היהודי אומר מה משאל תוצאים, אגב, רב אבום זצ"ל נכנס עוד פעם, והרבי זצ"ל אומר, מקמש. הילי היה יהודי ברבונה, הוא לא חייב לבחס, לא נהיה וכעס. הוא השאיר צ'וויט לימפידיה, ואמר לרב אבום זצ"ל, כשהילד בבחור יצא, תכניס את הקליט לרבי, תגיד שעכשיו בעוד שעה יש לי פגישה מאוד מאוד עסקה שיכול להביא מאוד מאוד רווחים גדולים, צריך ברוכה. עבר שעתיים, הבחור הזה יוצא בפניו מהירים, והרב אברום נותן את הטוויטל, והרב מברך, רב אברום, רוי וחיבס הקודש שם, רב תוירי ללמוד המצורך. הידיע הזה תורם סכומים כאלה אסטרונומיים לרב. מה היה קורה אם הרב היה מפסיק לדקה, היה מכניס אותו, מברך אותו, ואחרי זה הילד היה חוזר חזרה. הרב בני אמא ספנוי הקדוי שממה, רב אברום יקירי, מפני מה אני זקוק לכסף כדי להציל עוד ילד?
noch altes Kind. noch altes Kind, warte, wir buchen jetzt. Ich habe gedacht, ein paar Mal schon in der Welt. היה אחרי שהילד, אחרי ששפכת מה שיש לו בלב, ודיברתי איתו 10 דקות, 20 דקות, הרגשתי שהציבור נשאר. והרגע שאתה פתחת, הרגשתי שנהיה תליט חזק ביני לבין הבחור, ומתחיל להביא מה שאני מדבר אליו. אם הייתי שולח אותה אפילו על דקה, הוא היה מקבל את זה בעבור לב. אבל כבר לא עלה את ההשפעה של השיחה אחרי זה, כבר לא היה אחרי זה שווה שום דבר. אמר רב אברום, שמה אני צריך כסף? צירתי ואיתי שקינדר, יץ, עכשיו שהילד הזה ישן, זה כל המטרה של כל הכספים. אם כן, לא יכולתי בשום אופן עכשיו להיפרד מהילד, להגיד לו תצא. ונסנל ביקש ממני לבודל חיים טובים, לא פעם, לא פעמיים. עשרות פעמים הוא אמר רב אברום, ואיפה לא איתי שקינדר? Mm-hmm. You believe me,